פרשת השבוע, פרשת אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת עליהם לנפש לא יטמא בעמיו, כי אם נשארו הקרוב אליו, לאביו ולאמו. יש לנו פרשה של הציווי של נפש לא יטמא בעמיו, הכהנים מוזהרים לנפש לא יטמא בעמיו. והכהן הגדול מאחר, שנצק על ראשו שמן המשחה, ומילא את ידו, הכהן הגדול מאחר, אז הוא צריך להיזהר יותר. הוא על כל נפשות מת לא יבוא. אפילו לאביו ולאמו לא יטמא. מן המקדש לא יצא, ולא יחלל את מקדש אלוהיו. כי נזר שמן משחת אלוהיו עליו, אני השם. הכהן הגדול זה כבר משהו מיוחד, זה כבר דרגה יתרה. חיבה יתרה נודעת לו. הרמב"ן כותב דבר, שזה יסוד לכל דבר ודבר. הכהן הגדול מאחר, בן אדם יעשה חשבון, הכהן הגדול מאחר, אשר יוצק על ראשו שמן המשחה. בסדר, כהן גדול, כל הכבוד. אבא שלו נפטר, הלא אביך קניך, הוא עשך ויכונניך. אמא שלו נפטרה, בזכות מי הוא נהיה כהן גדול? כל כבודה בת מלך בן אמא, ממשבצות זהב לבושה, הגמרא דורשת את זה על האישה הקמחית, שהיא הייתה צנועה, ובזכות שהיא הייתה צנועה זכתה שהבנים שלה היו כהנים גדולים. כל כבודה בת מלך פנימה, אם היא פנימה, מה היא תזכה? משבצות זהב לבושה. הבנים שלה יהיה להם משבצות זהב. אז אמא שלו נפטרה. אמא שלו, הרי היא הביאה אותו למצב הזה שהוא כהן גדול. אמא שלו מסכנה, הלכה לעולמה, אסור לו להתאמן אמא שלו. שילך, וככה ברחוק 400, אסור לו להתאמות. למה? אז הרמב"ן כותב, כשהוא ידע מה הוא עובד, כשתיקר בעיניו העבודה, כשהעבודה תהיה יקרה בעיניו, אז הוא יבין, שמע, אני גבוה מעל גבוה. נכון שבעיניים שלנו זה לא נתפס, צריך, אמא שלו, הרגש הפנימי אומר, אבא שלו, אמא שלו, מה, צריך ללכת, לטפל, להתאמות. תבין שאתה עסוק למעלה יותר מגבוה, אז אתה תבין, זה אתה צריך לתת לאחרים. זה לא מת מצווה, כמובן, מת מצווה דוחה הכל. מת מצווה, כהן גדול אפילו הולך ונטמע אליו. אבל זה לא מת מצווה. יש אחרים שמתעסקים בקבורה של האמא, של האבא. אז אחרים שיתעסקו בזה. איך? כשתיקר בעיניו העבודה, כשהוא יבין שאני מתעסק בעבודה יקרה מאוד. כשאתה יודע במה אתה מתעסק, אתה מבין, אתה מתעסק פה ביהלומים, אתה מתעסק פה בדברים יקרים יותר, אז שאר הדברים הם, ממילא הם מקבלים מימד אחר. שבעה הוא יושב או שהוא יושב? לא יושב, להתאמות הוא לא יושב, אבל להתאמות הוא לא נטמע, אבל לזה כן, לחינמי, דיני אבלות גם דין תורה. אבל... בבשרם לא ישרטו שרטת. בגדיו לא יפרום, טוב, את הדינים מה שמותר, מותר, אבל אבלות, עבודה אסור לו לעבוד. יש שם גם בגלל החטא זקנו, אבל זקנו זה לכולם, זה איסור של כולם, זה לאו דווקא לכהנים, אז מה... לא יגלחו על מת. כשנפטר להם מת, לא לעשות את זה. זה מנהג אבלות. אבל זה לכולם. לכולם זה לא דאורייתא, זה רבנן, זה אסמכתא. גמרא לומדת את זה מיחזקאל, זה אסמכתא. זה סמך, זה לא דאורייתא. אצלו זה דאורייתא. יש, וזה למעשה מה שהרמב"ן אומר, זה יסוד גדול לכל דבר ודבר. מה שאנחנו קוראים בפרקי אבות של השבוע, והווה מחשב הפסד מצווה כנגד שכרה ושכר עבירה כנגד הפסדה. הווה מחשב הפסד מצווה כנגד שכרה. פשט הדבר, כמה אתה תפסיד בשביל לעשות את המצווה הזאת? כמה אתה מפסיד? הווה מחשב הפסד מצווה, אבל כנגד שכרה. למה השכר שלה? זה בכלל לא... זה לא שווה בכלל, אין בכלל משקל שישווה ביניהם. זה לא, אין בכלל מה להשוות. ושכר עבירה כנגד הפסדה. חפץ חיים היה אומר, אנחנו אומרים, אנחנו מדהים מזהב ומפז רב, ומתוקים מדבש ונופת צופים. אז הוא אמר, אם באמת נחמדים מזהב ומפז רב, מתוקים מדבש ונופת צופים,
אז למה בן אדם לא בא ומשקיע בתורה, במצוות? אומר משל למה הדבר דומה. היה פעם, התאספו כמה שרים של שהם קרובים למלך, והם החליטו, אנחנו נעשה למלך כתר חדש. צריכים בשביל הכתר, צריך לשבץ אותו באבנים טובות, ביהלומים. קראו לשר האוצר, אמרו לו, אנחנו צריכים תקציב בשביל הכתר של המלך, יגיע היום ההולדת, אנחנו נלביש לו את הכתר, ככה נפתיע אותו במשהו יפה. טוב, מיד סידר להם תקציבים, הם הלכו, קנו, הם התעסקו במלאכה בכבודם ובעצמם, נתנו את הזה לבעלי מקצוע, והם טרחו ועשו, עבר תקופה, הכינו כתר כמו שצריך, והם בדרך נוסעים עם העגלה שלהם, אז הם עוברים על פני כפרים, נוסעים עיירות, כפרים, עצרו באיזה כפר אחד. אז שר אחד אומר לחבר שלו, בואו אני אראה לך איזה משהו מצחיק. הם ראו שם איזה אחד עם סוס ועגלה. אז השר הזה קורא לו, אומר לו, תגיד לי, אתה רוצה לעשות החלפות? בוא, קח את הכתר הזה, הוא הראה לו את הכתר. קח את הכתר הזה, ובמקום זה תביא לי את הסוס והעגלה שלך. אז הוא אמר לו, כן, בסדר, הולך. נראה, זה אבנים יפות, כן, הולך. אז החבר שלו, הכפרי שליד, אומר לו, תגיד לי, מה אתה נורמלי? מה אתה עושה עם הכתר הזה? נכון, אבנים יפות. אבל מה, אתה יכול לחרוש עם הכתר הזה? אתה יכול לזה? עם הסוס והעגלה, אתה חורש, עם זה אתה... אז הוא התחיל לצחוק, אמר לו, איזה טיפש זה. עם אבן אחת קטנה, אני יכול לקנות מיליון סוסים אני יכול לקנות, ועוד שתי מיליון עגלות. אתה אומר לי, זה לא מצמיח פה חציר לבהמה, אני לא יכול לחרוש עם זה. אז הוא אומר, בן אדם שהוא מתעסק עם מצוות, יבוא בן אדם אחר לידו, יגיד לו, תשמע, מה המצוות? המצווה עכשיו יכולה להצמיח לי פה 100 שקל, יכולה להצמיח לי פה פרנסה, יכולה לזה. אז לא, אני רוצה משהו מזומן. זה הפסד, הווה מחשב, הפסד מצווה כנגד שכר. כנגד השכר שלה, אתה יודע מה אתה יכול לקנות בשכר של מצווה אחת? עולם ומלואו זה כלום. עולמות, לא עולם ומלואו. כבר אמרנו פעם אחת. יבוא בן אדם יגיד לך, תשמע, כל המושב שלך, תגור בו. מה אני יכול לגור בו? אני יכול לגור ב-100 בתים, ב-150 בית. תן לי בית אחד, זהו, בקשה אני משתלט. אתה רוצה מיליון בתים, מה אני אעשה בכל כך הרבה בתים? למעלה, בן אדם מגיע, מקבל שכר נצחי. שם כל תענוג, כל מצווה שהוא השקיע בה, אז הוא נחשף ליותר. הוא נהנה במצוות שהוא עשה. זה הווה מחשב הפסד מצווה כנגד שכרה. כמה אתה מפסיד בשביל המצווה? כמה אתה היית צריך להתאמץ בשביל המצווה? שאלה כמה אתה תקבל על זה? עולמות, נצח נצחים אתה תקבל. זה הווה מחשב הפסד מצווה כנגד שכרה. זה להפך, השם ישמור, שכר עבירה כנגד הפסדה. כמה בן אדם מסתכר בשביל העבירה הזאת, כמה הוא נהנה בשביל העבירה הזאת, דע לך, כנגד הפסדה, אתה יודע כמה אתה מפסיד? אתה מפסיד, מפסיד. סיפרתי פעם את הסיפור שהיה בזמן המהרש"א, המהרש"א רבי שמואל אידלס. המהרש"א ידוע שהוא היה לו שיער ארוך, וכשהוא היה יושב ולומד, אז הוא היה קושר את השיער שלו, היה לו איזה וב, הוא היה קושר את השיער שלו לאחורה, הוא היה לומד, עמל התורה שלו היה לא יאומן כי יסופר. וכבר העייפות הייתה מכריעה אותו, שהוא היה נרדם, אז השערות שלו היו נמשכות, ואז ככה הוא היה מתעורר. ככה היה יושב ולומד. היה קדוש עליון. בהתחלה, בתחילת ימיו, אז בני העיירה שלו חשבו שהוא משוגע. אז מה זה, בן אדם הולך ככה, גדל פרע שיער ראשו, עד שהיה איזה סיפור אחד, סיפרנו אותו פעם, בלי נדר לזמין, נספר אותו בהזדמנות, שהיה, שבאו אצלו, שאול המלך ודוד המלך לדין תורה. ואז הם, אנשי העיירה הכירו. טוב, זה סיפור ארוך. אבל בכל אופן, המהרש"א, בזמנו, הוא היה רב באוסטרלה. ובזמנו היו שני סוחרים, סוחרי בדין. ויהי היום, והסוחרים האלו שמעו שיש אצל איזה נסיכה אחת, יש אצלה, היא קיבלה בירושה כמות גדולה של בדים, והם רוצים ללכת, אמרו, היא לא מבינה בזה, אפשר ללכת לקנות את זה במחיר טוב, במחיר מוזל. בואו נלך. הם הלכו, והיא לא רצתה בכלל לקבל אותם, לא רצתה בכלל להסתכל עליהם. אז היא שלחה את הפקיד שלה שיסדר את כל המסחר. אחרי שהוא סידר את הכל, אז היא אמרה לו, תשמע, אני שמעתי כזה לשון הטוב במרכאות על היהודים שהם נוכלים והם הרגו את המשיח שלנו, והם, והם, והם.
מה, גם היהודים האלה שנמצאים פה הם גם ככה? אז הוא אמר, לא. תראי, לא כל היהודים הם כאלה כמו שאת שמעת. תמיד מגזימים בסיפורים. הרבה מזה זה רק משל, זה רק משל, זה לא היה ולא נברא. אבל דווקא אלה היהודים הם נאמנים ועושים את כל מלאכתם נאמנה. אז היא רצתה להיפגש, לראות, וכשהיא נפגשה, כשהיא ראתה אותם, אחד מהם היה גבר ככה, גבר יפה קומה, יפה תואר ויפה מראה. כשהיא ראתה אותו, נדלקה בה, יש שמש בור, יש עבירה. ותמיד היא במוח שלה חשבה איך אני אראה, איך היא תוכל להפיל אותו בפח. הם קנו כמות גדולה של מדים, עגלה אחת מה שהם הביאו איתם לא הספיקה, אז השותף היה צריך ללכת ולהביא עגלה. הוא נסע לעיירה השנייה להביא עגלה, והיא שמעה ששותף אחד נשאר, אז היא מהר ביררה מי נשאר, למזלו הביש נשאר אותו אדם שהיא חמדה אותו בליבו. ואז היא קראה לו, והם הרבה דברים מביא חטא, ורוב דבר זה, השם ישמור, הוא לא זה, אמרה לו, תשמע, את כל הכסף שקיבלתי אני נותן לך במתנה, וגם מחיר מוזל. נפל בפח, השם ישמור, נפל בפח. לא מחרת בבוקר, הכינו את כל הדברים, סידרו את כל הסחורה, והלכו, נסעו. והיא בדרך במלון, והאיש הזה, היא ככה לעשות הנחה כבדה, אך, נהנח. אז חבר שלו שאל אותו, מה קרה? אמרו, לא, אני נזכחתי וזה משהו מצער אותי. אך, לא. עוד פעם, טוב, תספר לי. זה סיבן אותו באיזה משהו. קלט שזה משהו פה לא בסדר. אמרו, תגיד לי. דאגה בלבי שסיחנה, תספר לי. סיפר לו. אמר לו, לא שווה לי, כלום לא שווה לי. ככה וככה. אמר לו, לא, מה? יש, רבנו האריז"ל עשה הרבה תיקונים, עשה 70 תיקונים במסדרה העליונים. אז לא, מה אתה מדי דואג? לך לעיירה, תיתן צדקה, כופר נפש, פדיון נפש, אז לא. אמר לו, לא, זה לא ככה. אמר לו, טוב, תדע מה, יאללה, אני קונה ממך את העבירה. וכמה אתה, הוא שמע שהוא מוכן לקנות ממנו את העבירה, אמר לו, אתה מוכן לקנות את העבירה? אמר לו, כן. אמר לו, בכמה? אמר לו, אני נותן לך את כל החלק שלי. את כל החלק שלי אני נותן לך, רק תיקח ממני. עשה תקיעת כף, והוא הרגיש, רווח לו, זהו. והוא הלך, זה שקנה את העבירה, הלך, התעשר עושר גדול. לימים, נפטר אותו זה שקנה את העבירה. הגיע למעלה לשמיים. פותחים את הפנקסים שלו, אמרו לו, אדוני, ביום זה וזה אתה עשית עבירה. מה פתאום? שקר וכזב, זה עולם האמת. אמרו לו, כן, אתה קנית העבירה, זה כמו שאתה עשית. אבל אני לא עשיתי את העבירה. מה איך יכול להיות? הוא עשה עבירה, אתם נותנים לי גיהינום? אומרים לו, חביבי, אתה קנית, תקיעת כף הייתה, זה שלך. אמר להם, אבל זה לא ייתכן. מישהו עשה עבירה, אתם מענישים אותי? אמרו לו, אתה רוצה, לך תתבע אותו לבית דין. תביא אותו לפה, נתבע אותו, לדין תורה. הוא, המת, בא לחבר שלו בחלום. אומר לו, תשמע, אני הגעתי למעלה, בפנקסים שלי רשום ככה וככה. זה אתה עשית, זה לא אני, אתה צריך לסבול, אני לא צריך לסבול. אמר לו, אבל אני מכרתי לך, נכון, קיבלת על זה כסף. כן, קיבלתי כסף, אבל זה רק בשביל להרגיע אותך. עזוב, זה אתה, אני לא רציתי את זה בכלל. ויום יום היה בא אליו. הוא נהיה חולה כבר, זה החי מסכן. רק ככה, הלך למערשה. כשהוא בא למערשה, אז המערשה אמר לו, סיפר לו את כל הדברים. המערשה אמר לו, תרגע. תגיד לו אותו אדם, אם יבוא לך עוד הפעם, תגיד לו, לא בשמיים היא. יש פה דין תורה פה, אצלנו בארץ. אם הוא רוצה, שיבוא הוא לפה. תגיד לו, תקבע איתו זמן, תגיד לו אם הוא רוצה שיבוא לפה, וככה יהיה. ואנחנו פה נפסוק. נשמע אותו, נשמע אותך. וככה היה. הוא בא אליו בחלום, ואמר לו, תשמע, אני הלכתי למערשה. לא בשמיים היא. התורה היא פה, בארץ, לא בשמיים. אם אתה רוצה, תבוא לדין תורה אצל המערשה. וקבע איתו זמן, אמר לו, תבוא בעוד 30 יום. אחרי 30 יום, המערשה אמר לכל הדיינים, לכל אנשי העיר, אמר להם, תבואו ותתאספו. ואמר, הגיע אותו יום, אמר להם, תעשו פרגוד, ככה מחיצה, שהמת יהיה מאחורי הפרגוד. ובבוקר, הוא אמר לשמש, תלך עם המקל לבית הקברות ותדפוק על הקבר, ותגיד, פלוני ופלוני, אתה מוזמן לדין תורה אצל המערשה עם בן אדם פלוני.
וככה היה. המרשמה שלך, הגיעו ביחד לדין תורה אצל המרשה. וכל האנשים ככה, מנער ועד זקן, באו לראות מה הדין תורה. זה דין תורה מוזר. ואז הרב אומר לחי, מחבוד, תגיד מה היה. תחיל לספר. מספר ובוכה. סיפר את כל מה שהיה. אמר לו, ואתה מת פלוני בן פלוני. תגיד מה יש לך להגיד. אז שומעים אותו שהתחיל לבכות. את אותו מת. שומעים דיבור. לא רואים כלום, יש מחיצה, אבל שומעים אותו. אנשים הכירו אותו. ואז הוא אומר, כל מה שאני קניתי, זה רק בשביל שראיתי אותו שהוא בצער, רק בשביל לפייס אותו. לא רציתי בכלל את העבירה הזאת. מה פתאום? לא ייתכן שאני אענש על העבירה שהוא עשה. אני רציתי רק עד שנגיע לעיירה ויעבור זמן, אני אחזיר לו בחזרה את כל הכסף. והם דיברו ביניהם הדיינים, דיברו ביניהם, ואז המהרש"א פסק, הפסק דין שהחי צודק, המכר מכר, הוא מכר לך את העבירה, זה בעיה שלך, מה אתה רוצה? ואז הם שמעו, בכי, אוי לי! ואז הוא אמר, אוי למי שחושב שזהו השאול בית מנוס לך. זהו, בן אדם יגיע, יעשה מה שהוא רוצה, והשאול בית מנוס. השם ישמור. ואז הוא התחיל לבכות. אמר, אני חשבתי שאתם תצדיקו אותי, כי הוא הרי חי, הוא יכול לעשות תשובה. אני לא מעלה, אני לא יכול לעשות תשובה. הוא יש לו הזדמנות, הוא חי. יעשה מה שהוא יעשה, אבל הוא יכול לחזור בתשובה. הקדוש ברוך הוא יקבל אותו. אז המהרש"א אמר לו, כן, הדין דין אמת, שהוא צודק. אבל גם אתה, אנחנו נשתדל קצת להקל מעליך בעונש, נשתדל ככה לעשות איזה תיקון לנשמתו, ואז הם ראו איזה ככה עשן שיוצא דרך החלון, והכל התנדף והלך. אבל מזה אמר, שאמר, תראה מה זה, הפסד מצווה כנגד שכרה, ושכר עבירה כנגד הפסדה. הוא קנה עבירה, שכר עבירה, אבל כנגד הפסדה, כמה הוא הפסיד בשביל זה. אז הוא נהנה קצת, כמה גרושים היו לו, כמה אני יודע מה שהוא קיבל, מה הוא נהנה אבל? מגיע למעלה, השם ישמור, איזה בושה. הוא לא יודע אפילו לקבור את עצמו מבושה. זה הגיהינום הכי גדול, זה הבושה. חוץ מהעונש שיש לו. הוא אומר, וזה יש לו עוד יכול לחיות. תראה כמה אנחנו יכולים, אנחנו חיים. חיים, חיים כולכם היום, בן אדם חי. כל רגע ורגע בן אדם יכול, מה שיעשה, יכול להפוך את עצמו, כמו שאמרנו כבר כמה פעמים, בשם החתם סופר, בן אדם שעשה תשובה מאהבה, יגיע למעלה לשמיים, על כל כזית חזיר שהוא אכל, יעשו לו כנגד אכל את הקורבן פסח. כי אדם שחוזר בתשובה מאהבה, זדונות נעשים לו כזכויות. אכל את הקורבן פסח. מה אבל קורבן פסח? אין פסח בכלל בזמן הזה. תשמע, אתה חזרת בתשובה מאהבה. מי שחוזר בתשובה מאהבה עושים לו זכויות. כשבן אדם יגיד משתלם לעשות עבירות, אחר כך השם ישמור. אין מספיקין בידו, אומר חתם יהושע, אין מספיקין בידו. אבל בן אדם שחוזר בתשובה מאהבה, מקום שבעלי תשובה עומדים צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד, אבל תראו מה זה. שכר עבירה כנגד הפסדה, מה שבן אדם מסתכל. אני אסיים במשהו שאמרתי אותו פעם, אמרתי לפני שנתיים את זה בשבעה, זה היה פרשת אמור. כתוב, אמור אל הכהנים בני אהרון, לנפש לא יטמע בעמיו, כי אם לשארו הקרוב אליו. לנפש לא יטמע בעמיו. כתוב שגם בעלי חיים יש להם מזונות. הקדוש ברוך הוא קוצב מזונות לבעלי חיים. כמו שהגמרא אומרת, מעולם לא ראיתי ארי קייץ, צבי סבל, שועל חנווני. יש שועלים, יש חנוונים שהם שועלים, אבל לא שועל חנוונים. חנוונים שהם, שועל זה מחמאה בשבילו. אבל לא ראיתי שועל חנווני. או ראית איזה פעם אריה שהוא צריך לסחוב דליים, שואב מים בשביל להסתכר בזה? יש לו את כל המזונות. ראית פעם פרה שהיא צריכה לקחת את הילדה שלה לקופת חולים? אין כזה דבר. מזונותיהם אצלהם תמיד. מצמיח חציר לבהמה. ועשר, לעבודת האדם. האדם צריך לעבוד. לבהמה אוכלת ככה וזהו, מסודרת. למה באמת? רבי שמעון בן אלעזר אומר במשנה במסכת קידושין, למה באמת? בעלי חיים יש להם מזונות, ואני לא מסודר במזונות, למה? אלא שהרעותי מעשיי וקיפחתי פרנסתי. אני הרעותי מעשיי. פרה, אין לה מה להרע מעשיה. מה יש? נולדה פרה, תמות פרה. בן אדם, נולד בן אדם. אם ימות בן אדם או לא, זה תלוי בו. אולי יהיה בן אדם, זה בן אדם, אבל שם ישמור, יהיה מתוקן. מתוקן, אם לא, זה בר מינן, מסכן הבן אדם הזה. הרעותי מעשיי.
מה המעשה שיש, זה פירוש עצום, מה המעשה שיש, ההבדל שבין בן אדם לבין בהמה? מותר האדם מן הבהמה עין. דיבור. רק הדיבור. הדיבור זה ההבדל. בן אדם מדבר, ויהיה האדם לנפש חיה, לרוח ממללה. נפש שמדברת. זאת אומרת, שבן אדם, שהוא מדבר, אז בדיבור כנראה הוא פגע, ובשביל זה המזונות שלו רחוקים ממנו. כי אם הדיבור אצלו היה בסדר, אז כמו שהבהמה מקבלת את האוכל בזמן, אז גם הוא היה צריך לקבל את האוכל בזמן. ומה זה שערו, שער בלשון המקרא? שער זה מזונות. שערה כסותה ועונתה, שערה זה מזונות. זה אומר, עכשיו תראה הפלא ופלא. ויאמר השם אל משה, מדבר השם אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת עליהם, מה תגיד להם? לנפש, נפש זה הדיבור, נפש חיה, זה רוח ממללה, לנפש לא יתאמה בעמם, אל תתאמה את הדיבור. ואתה יודע מה אתה תרוויח? כי אם לשערו, שערו זה המזונות, הקרוב אליו, המזונות יהיו קרובים אליך. אם אתה תשמור על הדיבור, אז המזונות יהיו קרובים לך. אבל בן אדם, הוא לא שומר על הדיבור, אז המזונות מתרחקים, הוא רודף אחריהם כרודף אחרי הרוח. לנפש לא יתאמה. אתה יודע מה אתה תרוויח? כי אם לשערו הקרוב אליו. אני מכיר בן אדם שאיבד את מקור הפרנסה שלו, הוא איבד בשביל הפה השם ישמור, הפה הגדול שלו. איבד, הוא השתגע מרוב שהוא איבד את הפרנסה שלו. אבל בגלל הפה שלו, הפה שלו, השם ישמור. בן אדם צריך לשמור, שומר פי ולשונו, שומר מצרות נפשו. בן אדם צריך לשמור על הפה. ולא לחינם, גם פה, אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת, אומר רש"י, להזהיר גדולים על הקטנים. להזהיר גדולים על הקטנים. בן אדם גדול, יגיד טוב, אני שומר על הפה שלי. ואיפה? ומה עם הקטנים? גם הקטנים. יגיד טוב, זה ילד קטן, חמוד, מה? לא חמוד ולא חמוץ. ילד קטן צריך להעמיד אותו במקום. מילה לא טובה? תגיד לו, מילה לא יפה. להגיד לו, סיפרתי לכם פעם שהחזון איש שאל אותו מישהו, זה משהו שלפני 50 שנה, שאל אותו מישהו, אני שמעתי את זה, כשהייתי ילד, שמעתי את זה ממישהו שהוא היה בעל המעשה. הוא היה מפקח, אז, בזמנו. הוא סיפר שהיה אבא אחד ששם ילד בגן. אחרי צהריים הוא בא לגננת, דופק אצלה בדלת, זהו, הסתיים הגן. 4:30 בצהריים. הוא דופק אצלה בדלת. מה קרה? היא חשבה, מה השם ישמור, מישהו פתח לו את הראש היום, קיבל איזה פנס, מה קרה? לפני 50 שנה, בבני ברק, אז, כמה כבר גנים היו? אז הוא אמר לה, הילד שלי למד מילה לא יפה, ולא ייתכן שהוא למד את זה בחוץ. זה רק מישהו מהגן שלימד אותו. אני צריך לברר. משמע, איזה מילה, השם ישמור. איזה מילה? מה? את רוצה שאני אגיד את המילה הזאת? בחיים לא, אני לא אגיד את המילה הזאת. והוא עשה שם רעידת אדמה. מה קרה? טוב, נלך לחזון איש. שאלה, נלך לחזון איש. אני לא יודע אם להשאיר את הילד בגן או לא. אז הם הלכו לחזון איש. אז החזון איש שאל, מה הוא אמר? אז הוא אמר, הילד שמע, הילד אמר, ח' מ' ו' ר'. החזון איש אמר, תוציא אותו מהגן. אם הוא שמע, אם הוא אומר מילה כזאת מהפה, זה מה שילדים לימדו אותו בגן, תוציא אותו מהגן. שומעים מה שהחזון איש אמר לפני 50 שנה. הוא אפילו את המילה הזאת, הוא לא רצה להגיד. אמר, ח' מ' ו' ר', זה עוד מהדהד לי באוזניים, שמעתי את זה מהיהודי, אז הוא היה מבוגר. ח' מ' ו' ר', פתאום. אתה מתאבד את הדיבור שלך. אתה יודע מה הדיבור שלך? תוציא אותו מהגן. איך תשים אותו בגן אחר? שמעו מה המושגים שלהם. אנחנו צריכים לשאוף, להזהיר גדולים על הקטנים, לדבר עם הילדים. אתה מוציא מרגליות מהפה שלך, אתה מתפלל, אתה מברך. איך אתה מלכלך את הפה ביחד עם ברכות, ביחד עם קריאת שמע, ביחד עם ספירת העומר, קריאת התורה? איך אתה? באותו צלחת שאתה אוכל אוכל, אתה אחר כך מכניס אותה לאיזה לאיזה צינור של ביוב. אתה תאכל ככה, אתה תאכל בצלחת הזאת. גם אם תרבי בורית ובנטר, נכתב אבונך לפניי, בן אדם לא ירצה לאכול בצלחת הזאת. אז איך בפה שלך אתה מוכן להכניס גם את המילה הזאת וגם את המילה הזאת? השם ישמור, זה להזהיר גדולים על הקטנים. גם על זה וגם על זה, השם יעזרנו, השם יזכה אותנו, שנזכה לדבר דברים טובים, שנזכה שהתפילות שלנו יתקבלו ברצון. נזכה לעשות תמיד רצון השם, אמן. ויחננה ונקשה אומר, צעק ונבוא לזכות את ישראל.